אוזן, כמו שהמצרים מציעים. אני חושבת שבנקודת הזמן הזו, כשמתקפת הטרור נמשכת, ישראל צריכה במקביל לאתגר הביטחוני, הצבאי, לנסות לגלגל מהלך מדיני דיפלומטי שמורכב משני ראשים. הראש הראשון זה לדבר עם המצרים ולבקש מהם להפוך או להיות סוג של מתווכים. אמנם זה סיסי ולא מורסי, אבל כמו שהם היו במבצע עמוד ענן. אבל יש גם נתק שלם בין מצרים והחמאס. זה נכון, אבל גם למצרים יש אינטרסים, וגם הם חלק מאיזשהו מארג כלל ערבי יותר רחב. ואני חושבת שהראש השני צריך להיות גם לדבר עם אבו מאזן בנקודת הזמן הזו. זה שני מהלכים דיפלומטיים מדיניים חשובים שיכולים לתת מענה ולהביא לרגיעה ולהפסקת אש. אני חושבת שהם דחופים. אני אמרתי את זה גם לראש הממשלה מספר פעמים. אני שמעתי את ראש הממשלה שהוא מודיע שהוא דיבר עם מנהיגים בעולם לעדכן אותם על מה שקורה, על הזכות של... זה. הוא עושה, בהחלט, עכשיו הוא עושה את זה, הוא מדבר על הזכות של ישראל להגן על עצמה, זה ברור, אבל אני לא ראיתי שהוא מגייס אותם לעשות מהלך גרחב יותר להביא להפסקת אש, בוודאי לא את המצרים, וזה חבל מאוד, כי הדברים כן. האלה עלולים להתגלגל, ומכיוון ש... אני כבר יודעת את זה הרבה זמן, גם עם ניסיונות קודמים, גם במבצע עופרת יצוקה וגם עמוד ענן, אין מענה לטרור רק בכוח, בכוח צבאי, תקיפות אוויריות ובוודאי לא כניסה קרקעית, אין. החמאס הוא ארגון טרור, אבל הוא לא יתעדה, הוא יהיה שם, ואין לנו אינטרס שתהיה הסלמה, הוא רוצה לגרור אותנו לשם. כן. דבר אחרון שאנחנו צריכים זה להיות שם, ולכן המהלך המדיני בעת הזו הדיפלומטי הוא קריטי, דחוף וחשוב. אני שומעת את הדיון אצלכם, ואני שומעת את חברת הכנסת חוטובלי שמציעה ענישה כלכלית, ותפתח רון טל עם הניסיון הצבאי שלו שמציע לכבוש את עזה, ואני אומרת, יכול להיות שלא היינו כאן בשנים האחרונות, ואנחנו לא מבינים את המשמעויות של זה. אנחנו יכולים לנתק חשמל, בתי חולים, מסבירים לנו שיש פה גנרטורים. מה, אנחנו השתגענו? זו הדרך היחידה שאנחנו מכירים להציע, זו הדרך שתביא להפסקת אש, זו הדרך שתמגר את הטרור. אנחנו לא יודעים מה יקרה. ברגע אחד איזה גולדסטון יבוא אלינו, ואיך כל העולם יתהפך עלינו, ואין לנו דרכים קצת יותר יצירתיות, למשל לחשוב איזה תמריץ נותנים לעזה כדי לא לחנוק אותה, כדי לאפשר לעצור את האש הזו, כדי לאפשר כאן חיים סבירים, ושלא כל ישראל תהיה תחת מתקפת טרור. זו הדרך היחידה שאנחנו מכירים. כאילו כבר לא היינו בסרט הזה. מה שקורה בעזה, יש ארגון חמאס, אבל אין וקום. כבר חיסלנו בחיסולים ממוקדים את ג'אברי, אז באה מוניר, אני חושבת, אני לא זוכרת איך קוראים לו. וחיסלנו וחיסלנו ובאו אחרים. ואין וקום, ויבוא ג'יהאד איסלאמי ואל-קאידה, ואני לא יודעת מי יבוא לשם. ואיזה תמריץ, תראו, כשאנחנו רואים את מה שמתרחש עכשיו, צריך להסתכל על זה בהקשר רחב יותר מה היה כאן בשנים האחרונות. וצריך לחשוב, האם אנחנו רוצים כל פעם שיהיה כאן איזה מבצע, פעם זה לקח 47 חודשים, ועכשיו 20 חודשים, וכל הדרום ומדינת ישראל יהיו בני ערובה שבועים בידי מה שקורה בעזה. זה לא יכול להיות ככה. אז יש קונספציה שאומרת ששמעתי אותה אצלכם, אחת ולתמיד, נמגר את הטרור. כבר ראינו שהשיטה הזאת של מה שלא הולך בכוח, ילך ביותר כוח, היא לא עובדת.